מסר מדניאל, ערב חג סוכות תשפ"א י"ד תשרי. שם המסר: הרשעים במהלכי השתלטות מתקדמים, ומה יהיה איתנו? אוי אבא שבשמיים, אוי אבא, תצים את העם שלך. אני מבקש, אבא, רחמנות על ילדיך. אבא, לא נכעוס עלינו, עזור לנו לצאת מהבלגן, ממה שקורה בכדור הארץ. תשמור עלינו מהשיגעון, מהרשעות, משנאת חינם של העולם הזה. לא רק הגויים סובלים מזה, לצערי הרב, גם היהודים. יש עבודה זרה ששולטת על העולם כולו, ואף אחד לא אומר מילה. אפשר למצוא ולהבין את האמת על כל מה שקורה היום, אבל לא רוצים לדעת. העולם מנסה לשכנע את עצמו שעוד מעט הסתיימו כל ההגבלות והחוקים, מה כן מותר, מה לא מותר, ושוב נעשה חיים כמו פעם, חיים של שקר, חיים של תינופת רוחנית, חיים של שנאה, שנאת חינם וכדומה. אוי, איזה עולם, השם, סדום ועמורה. והכי עצוב מהכל זה שעם ישראל, העם הנבחר של הקדוש ברוך הוא, ירד כל כך נמוך. אוי תתה, אבא, מתי זה ייפסק? מתי אנחנו, העם שלך, נלך רק בדרך התורה? אנחנו מאמינים יותר מדי לחדשות ולפרסומים ברדיו ובעיתונים, אבל חשוב שנדע כי הרוב הגדול זה שקר. רוב העולם היום בנוי על שקר, ועל זה אני בוכה. מה יהיה איתנו? כי אנחנו לא רוצים לדעת את האמת. ומהי האמת? האמת היא שהשם הוא כל יכול ואין עוד מלבדו, ומי שהולך נגד הקדוש ברוך הוא עקום ממש. כי איך אפשר ללכת נגד? איך בן אדם חלש, מטופש, יכול ללכת נגד הקדוש ברוך הוא, שהוא ברא הכל, כולל כדור הארץ, את כל היקום, הנצח, ומעבר לזה? עם ישראל, אני מדבר עליכם, עם העם הנבחר, אנחנו העם הנבחר, השם מלך על הכל בעולם הזה, בעולם הבא, ועל הכל. ואני אומר לכם, חוץ מהקדוש ברוך הוא, התורה ועם ישראל, כל השאר זה שקר, שקר, ועוד פעם שקר. הרשעים כבר במהלכי השתמטות מתקדמים על כל העולם, ועל עם ישראל במיוחד. הם החלו לסגור הרמטית אזורים שונים בארץ. בין המקומות שנסגרו הם בני ברק וביתר. ביום שבת לפני שבוע נכנסו חיילים לבתים בביתר, ללא צווים, בלי צווים, לבדוק אם באו אורחים, חוץ מהמשפחה הגרעינית במחאות, כמו שהם קוראים לזה. הרשעים עשו סגר כמעט הרמטי, אשר לא מאפשר לתושבי המקומות לצאת מהעיר בלי אישור מיוחד. וכל יום מוסיפים עוד הגבלות עד שהשתמטו על כל האוכלוסייה. וראש הממשלה אמר כי ייתכן וההגבלות יימשכו חצי שנה ואפילו יותר. השלטון הם להרגיל את האוכלוסייה שאפשר להוציא אנשים מהבית לכל מיני מקומות מתוך מטרה טובה לכאורה של שמירת בריאות הציבור. בשלב ראשון אנשים נלקחו להם מלונית עם פינוק ואוכל, אבל בשלב הבא יגידו שכבר אין מקום במלונית
ויקחו את האנשים למתקני בידוד שכבר קיימים ומוכנים בארץ. אבל תדעו שהם מחנות ריכוז כמו של הנאצים. בעולם יש מאות מחנות כאלה בארצות הברית, הם נקראים פימה קמפס, ורובם כוננים תאי גזים, השם ירחם. יהודי שהולך לבית חולים כי הוא רוצה לדעת מה מצבו, הוא יצטער על זה, כי רוצחים אנשים בבתי חולים. זה לא שקר, זו עובדה. במיוחד בעיר ניו יורק, כן, כן, רוצחים ילדים, מבוגרים, תינוקות, השם ישמור. ואנו יודעים לפחות, הרבה מאיתנו יודעים, ולא עושים כלום כי אין מה לעשות. לא מאמין להם לאף מילה שהם אומרים שזה לטובתנו. אתם רוצים משרוד? אני אגיד לכם סוד. לא מדבר לשון הרע, ותמיד להיות נאמנים לקדוש ברוך הוא ותורתו, ולא משנה מה, ולא להתיידד עם ההמונים הגויים או היהודים שירדו מהדרך. המצב שלנו קטסטרופה. בכל העולם אסונות טבע וקורונה. וכמו שאמרתי כבר, הם עושים את הסגר כדי להרגיל את האוכלוסיות לא להגיב נגד, לא להתנגד. אבל זה לא יהיה הסוף של זה, כי הם, הרשעים, השתדלו מאוד להסתיר את הכוונות שלהם. ומה הכוונות שלהם באמת? להפוך את כולנו לעבדים, להיות בשליטה מלאה על כל החרדים המסוכנים כביכול. הם מכניסים לאוכלוסייה של מדינת ישראל שנאת חינם נגד החרדים המסוכנים כביכול. הם עושים שטיפת מוח שהחרדים הם האויבים של עם ישראל חס ושלום, ובאשמתם יש את כל הצרות במדינת ישראל. הרשעים משתמשים באותם שיטות של אנטישמיות בכל העולם. אבל השם עשה את זה. השם עושה את זה. השם הוא אמת, וכל מה שהוא עושה זה אמת. הקדוש ברוך הוא עושה את זה לעזור מעם ישראל שנתרחק מהערב רב ומרשעים אחרים, כדי שנעשה תשובה מלאה. אבל עם ישראל עסוק. במה הוא עסוק? עם הגשמיות. חייבים לקנות. אם יש שני זוגות נעליים, חושבים שהם צריכים שלושה. כל הגשמיות תיעלם והחנויות יהיו ריקות. לא יהיה אוכל, מים, שמן, זית וכדומה. עם ישראל, הזמן רץ, והגאולה שלמה מאוד קרובה. ואני מבקש מכם, לא מריב, תכבדו אחד את השני. אני מבקש מכם להיות אמיתיים. במקום לעשות תאונות דרכים, לכו תלמדו, לכו לעשות חסד. אבל אני יודע שלא תלמדו, רק בצורה קשה, השם ישמור. תפסיקו את הרדיפה אחרי הגשמיות, כי בעתיד הקרוב לא יהיה זכר של הגשמיות. ומי שמאוד קשור עם עגל הזהב, הוא לא יוכל לשרוד, כי הוא בחר בצד הלא נכון. עם ישראל, אני אוהב אתכם, באמת, ואני רוצה רק את טובתכם. איך לעשות את זה? אתם צריכים לדעת לבד. אבל אני מתפלל עליכם גם עכשיו, גם בעתיד. עם ישראל, אל תהיו כמו כל הגויים. אני מבין אתכם, אבל כל מה שעשיתם יכול להיות הוכחות במשפט נגדכם. אבל אני ממשיך לבכות בשבילכם. אני מתפלל עליכם שתבינו שהקדוש ברוך הוא כל הזמן אמת ותורתו אמת. מסר עבור אנשים.
הפריצות זה מה שהורג את הדור שלנו, כי זה מושך את כולם לעשות עבירות, עבירות איומות, עבירות שהכי שנועות על הקדוש ברוך הוא, כולל ניאוף, ממזרים וכדומה. כל המבוש של נשים היום, אלה שלא עורכים בצניעות, עם פאות, עם איפור, עם גדים צמודים, חציות קצרות, רק מושך את היצר הרע של האדם ומכריח אותו ואותה לעשות עבירות קשות ביותר. והזימה היא הדבר הכי שנוא על הקדוש ברוך הוא. אלוקיהם של אלו שונא זימה הוא. ואם אנחנו רוצים לקום מהבוץ שאנחנו נכנסנו אליו, ועוד מתפרשים בזה בהנאה, יש רק דרך אחת, לקום, לשטוף את עצמנו מכל הבוץ שנדבק בנו, ולחזור עם האמת. אישה צריכה להיות צנועה ומכוסה מהראש ועד הרגליים, והיא לא צריכה ללכת בצניעות, והיא צריכה ללכת בצניעות ולא להסתכל על גברים, ולא לצחוק עם אנשי הרחוב בקום רם, ולא למשוך תשומת לב עיניה, ואז נראה דור חדש, דור ממש נקי רוחני, שירצה את הגאולה השלמה. כל הפאות אסורות בכלל, רק מטפחת, כדי שתראה קצת כמו האימהות הצדיקות שלנו. ואם היא תשים מעל המטפחת עוד כיסוי ראש, כדי שהמטפחת לא תזוז והצוואר שלה יהיה מכוסה, אז בטוח שהיא תראה ניסים גדולים. אם אישה מתרבשת כמו אשת רחוב, אז היא מקנקנת את כל היהדות. ולמה? כי היא מכשימה את הרבים, את בעלה, את הילדים, הסביבה, ומפסידה את העולם הבא שלה. אני לא יודע מה להגיד לכם עם ישראל, אבל לא לשכוח שהזמנים יהיו מאוד קשים. יש יהודים שמרשינים על יהודים אחרים, יש יהודים בצבא ובמשטרה שהם שותפים לפשע של השלטונות, ובעתיד זה יחמיר עוד יותר. רק לחשוב שיהודים מסוגלים לעשות את זה, זה גורם לי לצער והכאב הגדול שאני לא יודע איך לסבול את זה. בסוגריים, הגמרא בסנהדרין צדיק זין אומרת, אין בן דוד בא עד שירבו המוסרות. מוסרות זה מסירה והרשנה. סוף סוגריים. אי אפשר לשכוח שאנחנו בני ישראל ערבים זה לזה. והרשנות היום על היהודים האחרים זה יותר גרוע מהקפוס במחנות הריכוז של הנאצים עם אחשמם. אשר נאמצו מאנשים על יהודים אחרים בגלל שאימו להרוג אותם. ופה הם מנשינים על יהודים אחרים ועוד בטוחים שהם עושים מצווה. אנחנו חיים בעולם של שקר, שקר, שקר. אבא, לא נדאוג, עוד מעט בעתיד הקרוב אנחנו נקבל את משיח צדקנו, ומאותו רגע הכל ישתנה לטובה. אמן.